ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, תודה לדלית. גלי, איך את מעדיפה? לא יודעים, יש לך שני שמות. אני לא רוצה שיזהו. דלית סאוטר והשני מותר להגיד. גלי בת חורין. אני לא יודע מה אמיתי, אבל זה לא חשוב, זה חלק מהמסתורין. תודה רבה לך, תודה לכל מי שנטל חלק ב... ארגון של המקום ושל האירוע, או של סדרת האירועים. הרבה ברכות, ואינשאללה בעתיד. הסדרה שאני אתכבד לתת אותה, היא על מיעוטים במזרח התיכון. מה שפורסם, אנחנו מכירים, דרוזים, עלווים, נשים, כאלו. אבל כשיש מיעוטים, אז יש גם רוב. כי אין מיעוטים אם אין רוב. ומצב המיעוטים הוא נגזרת של מצב הרוב. ולכן כדי להבין מה קורה למיעוטים, צריך לראות מה קורה לרוב. זאת אומרת, אתה לא יכול להבין, אגב, גם המיעוטים במדינת ישראל היום, אתה לא יכול להבין מה קורה עם המגזר הערבי בארץ, אם אתה לא מבין מה קורה עם המגזר היהודי, שהוא הרוב. אוקיי? לכן, הרקע למיעוטים יהיה בעצם הדיבור על עדת הרוב, שזה האסלאם של המזרח התיכון. לכן ההרצאה הראשונה שנבחרה להיות, היא בעצם על המורכבותה של החברה המזרח תיכונית, שלתוכה בא האסלאם לפני 1440 שנה אסלאמיות, שזה 1390 ומשהו שנים רגילות. למה? כי שנה אסלאמית היא קצרה, ב-11 יום. משנה רגילה, כי הם לא מעברים כמונו כל כמה שנים, כל 2-3 שנים, כי חודש ירח קצר, 12 חודשי ירח קצרים ב-11 יום מ-12 חודשי שמש, או משנת שמש, ולכן כל שנה חסר להם 11... סליחה. להשתיק את אמצעי התקשורת. אם כן, האסלאם הוא בן כ-1400 שנים. תרבות המזרח התיכון היא הרבה יותר ותיקה. אוקיי? אנחנו פה כבר, מה, 3,000 ומשהו שנים, אבל בני אדם היו באזור הזה הרבה לפנינו. אוקיי? מתי התחילו בני אדם להיות פה? מוצאים כל פעם בכל מיני חפירות, כל מיני שרידים, עידנים, מאות אלפי שנים. זאת אומרת, שבעצם כדי להבין את החברה המזרח התיכוני, אתה לא יכול לבדוק את זה רק ממתי שהאסלאם בא לעולם. האסלאם בא לתוך חברה, בא לתוך קבוצה אנושית שחיה וקיימת פה מי יודע כבר כמה שנים קודם לכן. זאת אומרת, בשביל להבין את מה קורה ברוב האסלאמי, צריך קודם להבין מה קרה באזור הזה, או איך האזור הזה תפקד מבחינה נגיד חברתית, אנתרופולוגית, בתקופה שקדמה לאסלאם, אוקיי? מפני שהאסלאם בא לאיזשהו מצב קיים כלשהו. וכאן אנחנו בעצם מגיעים לבעיית הבעיות. והיא להבין חברה אחרת מתוך משקפי התרבות שלנו כישראלים מודרניים שחיים פחות או יותר במטרופולין התל אביבי. זה אני מניח... רובנו, אם לא כולנו. אנחנו גדלנו עם ארגז כלים שעוצב, או אלה שלפחות שנולדו פה וגדלו פה, חושבים, מתנהגים, מתנהלים, על פי ארגז כלים חברתי או תרבותי, שקנינו אותו לאורך שנות חיינו מהחברה הישראלית, שבתוכה אנחנו חיים. אז נכון, יש כאלה שהגיעו ממקומות אחרים, עלו לארץ, צריכים לשנות את הארגז כלים. ארגז כלים אני קורא, התרבותי אני קורא להכל. איך אנחנו מדברים, מה השפה שאנחנו מדברים, איך אנחנו מתנהגים, איך מתנהלים, איך יושבים, איך מתלבשים, איך מתייחסים זה אל זה, זה אל זו, זו אל זה, זו אל זו, איך, הכל. איך הולך קוד ההתנהגות החברתית בציבור. כל דבר שאנחנו עושים
אנחנו לא שמים לב לזה. אבל אם תשימו לב, אנחנו כולנו פועלים על פי קוד, קוד התנהגות, קוד התנהלות, די דומה, לפחות בחברות דומות. אז נכון, יש לחרדים את, את ארגז הכלים שלהם, נגיד הציבור הערבי בארץ, יש לו את ארגז כלים נגיד משלו, בהנחה שירון לונדון צודק, אוקיי? אנחנו מבינים, כן, אתה לא מצפה מאדם בצפון תל אביב שיתנהג באופן זהה לחרדים מבני ברק. כי כשאתה אומר חרדים מבני ברק, אז אתה מראש אומר, אתה מדבר על קבוצת אוכלוסייה אחרת, שיש לה קודי התנהגות קצת אחרים. קוד לבוש אחר, קוד התנהגות בין מגדרית אחר, באיזה גיל מתחתנים, כמה ילדים מביאים, כל אותם דברים שאנחנו מכניסים לתוך המילה הגדולה שנקראת תרבות. תרבות לא רק בהיבט של תיאטרון וספרות, התרבות הישראלית, אוקיי? אנחנו למדנו, סיגלנו לעצמנו ארגז כלים תרבותי שבאמצעותו אנחנו מתפקדים, באמצעותו אנחנו חושבים, באמצעותו אנחנו מבינים את הסביבה ומתייחסים אליה. מי שמתנהג בניגוד לכלים שנמצאים בארגז הכלים התרבותי, החברה מקיאה אותו. אם אדם יתחיל פה, יתחיל לירוק באמצע הזו מול כולם, מי ירצה להתייחס אליו? אם אדם מתחיל לצעוק סתם, כי אתה לא צועק, אתה לא יורק, אתה לא בועט, יש מגבלות. תרצו, ארגז הכלים אומר לך מה לעשות ובעיקר מה לא לעשות. אוקיי? זה הכללים. עכשיו, אנחנו לא מדברים על זה ולא חושבים על זה כל הזמן, אבל אם כל אחד יחשוב על איך אנחנו יושבים פה, העובדה שאנחנו יושבים בצורה מסודרת, מאזינים, זה מכיוון שאם אני אתחיל עכשיו לצעוק, כל אחד מכם, אז כולם מסתכלו עליי, כי אני לא שייך פה. אז לכן אני, אוקיי, אנחנו מכוונים את עצמנו קודם על פי אותו ארגז כלים. חברות שונות מתאפיינות בארגזי כלים שונים. אתן לכם דוגמה נורא פשוטה. פה כרגע יושבים פה בערך מעצית מאנשים עם רגליים מסוכלות. כן? קרוס לגס. וזה בסדר. כי בחברה הישראלית, אתה יכול לשבת איך שבא לך, איך שנוח לך, בסדר, יש כמה מגבלות, בסדר, אתה יושב רגליים, כן, כמו שאני יושב כרגע, זה בסדר גמור. תלך ליפן, תנסה למכור להם משהו, ותשב ככה, אתה לא בן אדם. כי ביפן אתה יושב עם זוג רגליים, סוליות מודבקות לרצפה, והברכיים שלך צמודות, ולא משנה אם אתה גבר, אם אתה אישה, ולא משנה אם אתה לובש או לא לובש, ככה אתה יושב. ככה זה ביפן. מישהו מבין את זה? אתה תשב, תבוא, תשב ככה מולם, ואת כל הסחורה שלך, הכי טובה בעולם, אף אחד לקח ממך אפילו כיסם שיניים. כי אתה לא בן אדם, איך אתה יושב? אוקיי? זה יפן. ארגז הכלים היפני אומר שאתה לא יושב ככה. מי שמכיר, אם אתה הולך ביפן, אתה שואל מישהו כתובת, או איך אני מגיע לרחוב היצירה 28, הוא יזרוק את הכל, הכל הוא יזרוק והוא ייקח אותך לשם. הוא לא מבין איך זה לעזוב אותך ולהגיד לך, תלך שני רחובות ימינה ואחז שמאלה. אין דבר כזה. הוא יזרוק את הכל, הוא ייקח אותך. אפילו שזה על חשבון מיליון דברים. כי ככה זה שם. אתה לא שולח אדם סתם. מישהו מבין את זה? פה אתה אומר לו, תלך ישר מ-200 מטר, תפנה ימינה בכיכר, תסתכל, תראה שם בניין אדום, תפנה שמאלה. ועשית יופי של... הדרכת אותו. זה תרבות אחרת. תרבות שלא משאירה, שלום. אוקיי? זה ארגז כלים אחר. ארגז כלים אחר. אצלנו, למה, דוגמה אחרת, קוד לבוש. אנחנו לבושים. יש חברות בעולם שהולכים בלי לבוש בכלל. כל מיני קבוצות באפריקה, בדרום אמריקה, לא מתלבשים בכלל. אם אדם כמונו ילך לשם, ישאלו מה הוא מסתיר, או מה היא מסתירה, מה, יש להם פטנטים אחרים? יש מה להסתיר. אחד מהם יבוא פה, ילך פה ברחוב, כמו שהוא הולך שמה, כולם מסתכלו, מה אתה הולך פה, ערום? מה הדבר הזה? זה לא מקובל. אוקיי, קוד לבוש. זה אחד מהכלים החשובים בה. עכשיו, לא רק זה, הוא גם קוד שיש לו כל מיני פיינטיונינג. למשל, הלבוש, אתה הולך לחתונה, אתה ואת, רבותיי, כל ההרצאות, אתה ואת אותו דבר, בסדר? שמנו לשולחן, גמרנו את הסיפור הזה. אתה לובש לחתונה,
בגד אחר ממה שאתה לובש לעבודה. כי זה לא מה... אוקיי? לא רק זה, גם לחתונה שאחות שלך מתחתנת, אתה תלך עם לבוש אחר, מאשר אם תלך לחתונה שהחבר שלך מתחתן. אוקיי, למה? כי זה הפיינטיונינג של הקוד לבוש. בחוף הים יש קוד לבוש אחר. אם בחור או בחורה ילכו פה ברחוב, פה ברמת גן, עם בגדים כמו שאומרים בחוף הים, אז הסתכלו על זה כמעין מה? מה אתה חושב שפה? אוקיי, ברחוב הירקון, על יד חוף הים זה עדיין לגיטימי. זאת אומרת, זה בסדר, כי אתה רכב שלך חונה פה וזה, אז אתה יכול לצאת במגד ים מהים, וזה בסדר. לך שני רחובות, לרחוב דיזינגוף, זה כבר לא. או הרבה, או פחות. אוקיי, לזה אני מכוון לקוד לבוש, שהוא קשור לסביבה, קשור לתנאים, קשור לאיזה יום אתה, יום, לילה, דברים כאלו, ואם יום חם, יום קר וכו'. זה רק דוגמה לפיינטיונינג של קוד לבוש. נושא של, אני יודע מה, הקמת משפחה, עוד כלי בארגז הכלים. בסדר, יש חברות ששם הילדה מגיעה לגיל 12-13, הכל עובד אצל כמו שצריך, מחתנים אותה. למה מה? לפני שהבחורים מגיעים, מתחילים לעשות לה בלגנים במוח. יש חברות ששם גיל 30 זה בסדר, עדיין לא צריכים, גיל 35, נכון, השעון הביולוגי והכל, בסדר, אולי אני אתחתן. אוקיי? ההתחתונה היא אופציה, היא גם לא חובה. אוקיי, זה ארגז כלים אחר. שיש חברות ששם מה דבר זה לא מתחתנת או לא מתחתן. אין דבר כזה, אם את מגיעה לגיל 15 כבר מתחילת מבוגרת מדי. אוקיי? זה שיקולים אחרים. וחברות שונות מתאפיינות בין השאר בנושא הזה של באיזה גיל מתחתנת הבחורה או עד כמה החברה מחויבת לחתן את כל הבחורות. ואם אין מספיק בנים, אז מחתנים אותה שנייה ושלישית. כן, למישהו אחד שיש לו כבר אישה אחת, יחתנו לו עוד אחת ועוד אחת, כדי שלא תהיינה בנות לא נשואות, כי זה לא בסדר. אוקיי, זה קוד, או זה כלי, כן, בארגז הכלים החברתי, ששמו מעמד הנישואין, חשיבות הנישואין, גיל הנישואין, מספר אנשים לבין ה... אוקיי, כל הדברים האלו ששונים מחברה לחברה. אחת הטעויות הגדולות, הקשות, שעושים אנשים, עושות מדינות, עושים פוליטיקאים, והחמור ביותר ארגוני מודיעין, היא שאתה מנסה להבין חברה אחת באמצעות ארגז הכלים של חברה אחרת. זה פשוט לא הולך. זה בערך כמו לנסות לתקן את השברולט שלך במוסך של הרלי דיווידסון. זה מחשב אחר, זה כלים אחרים, זה חלקי חילוף אחרים, זה אימונים. וכל מי שמבין ששברולה צריך מוסך של שברולה, והרלי דיווידסון הולך למוסך של הרלי דיווידסון, צריך להבין שחברה, בשביל להבין אותה, אתה צריך להיכנס לתוך ארגז הכלים שלה ולהשתמש בכלים הללו. אתה לא יכול למדוד אותה בסרגל המדידה של חברה אחרת, אתה לא יכול להפעיל בה קריטריונים של מה נכון, מה לא נכון, מה ראוי, מה לא ראוי, מה חשוב, מה לא חשוב. כי כל הדברים הזה עניינים, זה עניינים של ארגז הכלים. כן, ארגז הכלים שמודד, מה נכון, מה לא נכון, מה לגיטימי. אגב, לגיטימי וחוקי, אתם יודעים, יש הבדל. חוקי זה לפי החוק. לגיטימי זה מה הציבור חושב שנכון או לא נכון, ראוי או לא ראוי. למרות שזה יכול להיות על פי החוק, אוקיי? אז מה לגיטימי, מה לא לגיטימי? זה אופייני לחברה. זה אופייני לארגז כלים חברתי כלשהו, כי מה שלגיטימי פה לא לגיטימי שם. ולכן קשה מאוד, והייתי אומר אפילו כמעט בלתי אפשרי, להבין חברה אחת באמצעות סרגל המדידה או קריטריוני של חברה אחרת. והמשימה הזאת של להבין מה מניע חברה מסוימת, מה מפעיל אותה, מהו קוד הפעולה שלה, קוד ההפעלה שלה, מאוד קשה להבין אם אתה גדל בחברה ישראלית, ואתה צריך להבין מה קורה לפעמים גם מעבר לרחוב, אם זה במגזר הערבי בישראל, או המגזר החרדי. אם אתה גדלת כל החיים שלך בצפון תל אביב, או ברחביה בירושלים, או ברמת גן, האם אתה לגמרי מבין מה קורה בחברה החרדית שנמצאת בחמש דקות הליכה ממך? אם אתה גדל ברחוב ירושלים, ברמת גן, או ברחוב הרואה, מה קורה פנימה, ברחוב שם בפנים, בתוך בני ברק. אתה מבין? אוקיי, הנה לכם. ארגז כלים שהוא שכן. ולא מתכתבים. לכן,
מדברים אצלנו על מדינת תל אביב, מדינת ירושלים, כל הדברים האלה, אבל זה, יש הרבה כאלה מדינות. כך שזה הייתי אומר, אנחנו כל הזמן צריכים ללכת עם קצת צניעות. גם קשה לפעמים לתייג. אז נכון שיש דברים ששם אתה, זה ממש בלתי נסבל לחלוטין, כמו למשל רצח בנות על חילול כבוד המשפחה. בחברה הישראלית המודרנית, אם ילדה בת 16-17, יש לה חבר, והאימא מבינה שמדי פעם, הבת שלה והחבר מדי פעם גם מתקשקשים במיטה, אז היא תלך עם הבת לרופא, ושהוא ירשום לה מה שירשום, ויסדר לה מה שיסדר, כדי שלא, או שלא תביא הריון מיותר, או שלשמור עליה ולהגן עליה וכו'. אוקיי, כי הבריאות שלה חשובה מכל דבר. אוקיי? חברה אחרת שנמצאת 5 דקות נסיעה, תרצח אותה. את הילדה הזאת שהעיזה שיהיה לה חבר שאולי מתקשקשת איתו במיטה. למה? חילול כבוד המשפחה. וזה דברים שנעשים כאן, כאן ועכשיו. לא צריך לעבור את הגבול בשביל זה. אוקיי? מישהו מבין? אבא לו, שלוקח סכין ושוחט את הבת שלו בגלל שיש לה חבר? מישהו בחברה שדואגת לבת ושתהיה בריאה וכן ושתהיה מאושרת, מבין? אח, אבא, בן דוד, שלוקח סכין ושוחט את הבת שלו? אוקיי, זה, איך אתה מבין דבר כזה? ואני לא מנסה להצדיק את זה. אני מדבר כרגע על הנתון, על המצב הנתון. וכל מיני דברים כאלו אחרים, שגורמים לאבסורד, כשאתה מנסה לשפוט או להבין, לפני השיפוט, להבין חברה אחת עם ארגז הכלים וארגז המידע של חברה אחרת. את הנושא הזה, את העניין הזה, את הקושי הזה, אנחנו, זה ילווה אותנו לאורך כל המפגשים. שבסופו של דבר, אנחנו מדברים בדיוק על הדבר הזה. איך במזרח התיכון מתפקדים ארגזי כלים שונים לחלוטין לפעמים. כשאנחנו חלק מהבלגן הזה. זה אולי, אגב, חלק מהסיבה למה לא רוצים אותנו פה. כי אנחנו אחרים. מהרבה מאוד תכונות חברתיות, אנתרופולוגיות, פסיכולוגיות, פוליטיות, כל מיני אחרים, ארגז כלים אחר. שיש כאלו שרואים בארגז הכלים שלנו איום על ארגז הכלים שלהם. ואנחנו נדבר על זה. וכשאנחנו מדברים על החברה המזרח תיכונית, אם בכלל יש כזה דבר, נגיד, חברות מזרח תיכוניות, צריך, בואו נראה את המזרח התיכון דבר ראשון. נעשה אליו איזשהו הגירה קטנה. לא מדברים על האזור הזה. זה האזור. פחות או יותר. פה זה מרוקו, זו אלג'יריה, פה טוניסיה, זו לוב, זו מצרים, זה הנילוס, פה סודן, זו ערב הסעודית, תימן זה פה, עומן פה, האמירויות זה פה, קטר זה זה, בחריין זה האי הזה, כווית פה, עיראק פה לאורך הנהריים, סוריה זה פה, לבנון על החוף, ברוכה תהיי, ישראל פה, סיני זה זה, קפריסין, טורקיה, איראן, אוקיי, זה המזרח התיכון, סומליה תרצו זה פה וכו'. איראן, בוא נגיד, איראן זה פה. סומליה היא חברה בליגה הערבית. קרובה מספיק. אוקיי. איך שרואים את הדבר הזה, מיד רואים דבר אחד בולט. פה מדובר במדבר. זה אגב, זה תצלום. זה תצלום מיושר מהחלל. ככה, אם מישהו מכם ייקח סיבוב בחללית, ויהיה במרחק מספיק, זה מה שהוא יראה. עם הכימורים של כדור הארץ, עם העיגול של כדור הארץ. זה המדבר הגדול ביותר בעולם. ולא רק זה, תראו, המדבר הסעודי הוא בעצם המשך של הסהרה. זו הסהרה שנמשכת לתוך מצרים. כי הים האדום שפה הוא לא יוצר שינויים אקלימיים על גדותיו, על חופיו. המדבר מגיע עד למים. מי שהיה פעם בנוייבה או בדהב בימים שהיינו צעירים, והמדבר ממשיך מהמים. אז יש פה ושם כמה דקלים, אבל המדבר הוא עד המים וכו'. זאת אומרת,
אפשר לדבר על מדבר אחד ארוך, שמתחיל פה על חופי האוקיינוס האטלנטי, במרוקו ובסהרה המערבי, ונמשך מזרחה עד הקצה של עומאן, כן, במזרח. הדבר הזה, ג'מבו, שגומה כ-1,000 קילומטר בשעה, הוא צריך כ-6 שעות. 6 שעות, תחשבו, המרחק מפה לניו יורק, זה בערך 9.5. אז זה 6. רק תחשבו כמה גדול הדבר הזה. אוקיי? לרוחב זה 3 שעות. פעם טסתי מאמסטרדם ליוהנסבורג, ב-KLM, ובמיוחד ישבתי ליד החלון, למרות שזו טיסה ארוכה וקשה, כדי לראות את הסהרה. כמה פעמים יוצא לי לראות את הסהרה? מעל לוב טסנו, ומרגע שהמטוס חצה את קו החוף, לשלוש שעות לקח עד שראיתי את העץ הראשון. שלוש שעות של חול וחול וחול וחול. יום חול, אוקיי? וסלעים ודברים כאלו, אוקיי? זה היה סהרה. ימין ושמאל, רק חול וחול. באזור כזה, אגב, יש לי כמה תמונות מהסהרה שאולי ימחישו. אוקיי? שימו לב, זה רכב. ככה, אלה תמונות מהסהרה. תראו איזה יופי של נוף. איפה הבעיה? לך תחיה בכזה מקום. איך חיים בכזה מקום? דבר ראשון, מה אין לך שם? מים. בלי מים, בן אדם לא יכול לחיות. זאת אומרת, בעיית הבעיות בחיים במדבר זה המים. לא מהיום ולא מאתמול ולא מתחילת האסלאם, מאז שחר ההיסטוריה, שבני אדם ניסו לחיות במדבר, בעיה הראשונה שלהם, ביום הראשון שהם באו למקום, זה המים. אז איך אתה מוצא מים? אתה חופר. במקום שאתה רואה כמה צמחים, מן הסתם יש למטה מים, אז אתה חופר, מגיע למים, ואתה שותה. כל עוד, זה לא נגמר. ברגע שנגמר, אתה הולך למקום אחר. חופר, מוצא מקום שיש כמה עצים, חופר, שותה מה שיש, עד שזה נגמר. ולכן אתה גם נודד. לכן מכאן הנדודים, בעקבות המים. או אם יש איזשהו מעיין שנובע מאליו, אז אתה מתיישב על ידו, אבל אתה חייב עכשיו להגן עליו. מכיוון שיש עוד קבוצות שצם נגמר המים, הם מחפשים מקור מים, ובלי מים הם ימותו. זאת אומרת, פה מדובר במאבק לחיים ולמוות. זאת אומרת, או אם יש איזשהו גב, מי שמכיר, שהתמלא מים באיזשהו שיטפון שבמקרה היה עם גשם, אז כל עוד יש המים אתה יכול לשתות. ברגע שנגמרים המים, אתה צריך לחפש. זאת אומרת, מכיוון שהמדבר, מקורות המים שבו הם מאוד דלים, אתה חייב לחפש מים כל הזמן, וכשמצאת, להגן על זה. אחרת תבוא קבוצה אחרת ותסלק אותך, ואתה הולך לחפש. אם תמצא טוב, לא תמצא, תמות. תמות. זאת אומרת שהחיים במדבר לכן הם חיים שמותנים ביכולת שלך להגן על מקור המים. זאת אומרת שאם אתה לא יכול להגן על מקור המים, אין לך חיים. כדי להגן על מקור המים, אתה לא יכול לחיות כאדם בודד, כי הבודד הוא חלש, הקבוצה חזקה, כי היא גדולה יותר. אתה חייב לחיות כקבוצה, אוקיי? הקבוצה החזקה ביותר, המלוכדת ביותר, היא המשפחה, האבא והבנים, כן? כי הם מחויבים אלו לאלו, באמצעות קשרי המשפחה, בגלל קשרי המשפחה. אז אחרי דור, זה כבר הנכדים. כן, הסבא, הבנים והנכדים. ואחרי עוד דור, זה הנינים, הבני דודים השלישים, כן? ואז אחרי עוד, בני דודים רביעים וחמישים. מה קיבלנו? חמולה שבט, משפחה מורחבת, לא משנה השם. גם בערבית יש הרבה מאוד שמות, הדבר הזה. אבל העיקר שמבינים שבו מדובר בקבוצה אנושית, שכולם, לפחות הגברים, קרובים אלו של אלו, מחויבים אלו לאלו, וחיים כקבוצה שהיא תוך שנייה יכולה להפוך למיליציה לוחמת. למה? כי אם מישהו מגיע בשביל לאיים לנו על מקור החיים, מקור המים, כל אחד זורק את כל העיסוקים שלו, תופס את הנשק
אם זה, לא משנה כרגע איזה נשק, זה תלוי בתקופה שאנחנו מדברים, וכולם רצים יחד בשביל להגן לפני שהם מספיקים, לתפוס את המים שלנו, להתבצר שם ולזרוק אותנו לעזאזל. ולכן אתה כל הזמן עובד כשעל ידך הנשק. כי כל רגע הם יכולים להגיע. כי כל רגע יכולים לגמרי. קוראים לזה מיליציה. לשבט יש כללים, יש חוקים. תרצו ארגז כלים. למשל, נאמנות. הנאמנות היא יסוד מוסד. אתה לא יכול להרשות לעצמך אחד מאיתנו שהוא לא לגמרי נאמן לנו והוא אולי משטאפ של האחרים. כי הוא מקעקע את הביטחון שלנו. כי אם נניח מישהו מהם פעם תפס אותו על יד איזשהו סיפור בצד, מצא אותו ושילם לו, אמר לו, הוא מתחיל לבגוד בנו מבפנים, זה סכנת קיום, סכנה קיומית. אתה לא יכול לרשות לעצמך בגידה. נאמנות לכן היא שם המשחק. גם נאמנות, אם אתה נאמן לכולם, אתה גם תילחם למען כולם. אתה לא תילחם בכאילו, אתה תילחם באמת. כי מה לעשות? כשבאים האויבים, צריך ללחם באמת. גם במחיר שאתה נפגע, אולי אפילו נהרג. כי מה שחשוב זה הקולקטיב, לא האדם הבודד. בשבט יש מנהיגות. והמנהיגות היא מנהיגות לגיטימית. זאת אומרת, הם לא אחד שמשתלט. אלא זה אדם, וצורת הבחירה של מנהיגות בשבט היא מאוד מעניינת. נגיד, המנהיג הקודם מת, קברו אותו, ראשי המשפחות או האנשים החשובים, השורה, מה שנקרא, מתכנסים יחד באוהל של, כן, איפה שיושבים, לדון בדברים החשובים, יושבים בשקט. הבורד. הבורד, יותר מתאים. יושבים בשקט. בשקט. ואז כולם מסתכלים על אחד, והוא יודע שסגרו עליו. והוא מנהיג. לא, אין פה הצבעה ואין פה עניינים. על מי הם הסתכלו? על האדם שהוא המנהיג הטבעי. זאת אומרת, האדם שכולם חושבים שהוא, מבחינת תכונותיו האישיות, הוא מבין, הוא יודע לדבר, יודע לעשות ולתת. מכבד את כולם. ראש גדול! עכשיו, מי שפעם היה אי פעם בקורס קצינים, יודע בדיוק על מה אני מדבר. בקורס קצינים שלוקח, מה זה, 8, 7, 9 שבועות, תלוי איזה מסלול, אחרי 3-4 שבועות, מעבירים שאלון סוציומטרי. ובושו, אחת השאלות, לדעתי השאלה הכי חשובה, מי לדעתך הוא הקצין הטוב ביותר במחלקה? בדרך כלל 95% מהצוערים כותבים שם אחד. זה אותו צוער שהוא תמיד יסתכל אחורה לראות על האחרונים, אלה שמתקשים ללכת. יעזור להם לסחוב את התדל שלהם או את הג'ריקן מים שלהם או את המכשיר קשר. זה תמיד אחד שיהיה ליד האלונקה אם צריך להיכנס מתחתיה כי מישהו לא מסוגל יותר לסחוב. הוא תמיד אחד שיקח על עצמו יותר מאשר אחרים. הוא תמיד אותו אחד, ולא מכיוון שהוא, אלא מכיוון שהוא ראש גדול. יש לו אחריות, לוקח אחריות, לא זורק על אחרים. מכניס את עצמו מתחת לאלונקה וכו'. זה האדם ש-95% מהאנשים יכתבו שהוא המנהיג הטבעי. והוא יכול, הוא לא צריך להיות בריון מי יודע מה. אבל יש לו ראש גדול. והוא... סומכים עליו. סומכים עליו. ואתה תכונן אתה מגלה את זה. קוראים לזה מנהיגות טבעית. השבט, כשהוא יושב, כל ראשי המשפחות, או ראשי האלה שמחליטים, מסתכלים על אחד, זה אותו אחד. אותו אחד שכולם מכירים אותו, את התכונות שלו, את היכולות שלו, את הראייה שלו, את היכולת שלו לדבר עם כולם, להכיל את כולם. עכשיו, הוא עצמו, לאחר שהוא מבין שסגרו עליו, הוא גם לא מתנגד, כי אין לו ברירה, הוא יודע. הוא יודע מי הוא והוא יודע מה הוא. הוא, והוא לא דיקטטור. הוא אחד שנבחר ובדרך כלל, ענווה רבה, הוא מקבל עליו את דין התנועה. זה דין התנועה האמיתי. ודוגמה, אם יש מחסור באוכל, הוא יהיה האחרון שיוכל. כי הוא יוודא שכולם, מסתכל על הילדים ועל הילדות וכולם, אכלת, מסתכל. אחרי שכולם אכלו, הוא ייגש ויתאם משהו. אחרי שכולם שתו, הוא ילך לשתות משהו. למה?
ראש גדול. אכפת לו מהם לפני שאכפת לו, אכפת לו מעצמו או ממשפחתו. משפחתו בסדר, תלכו תעשו, הוא עצמו יושב בצד, מחכה. למה? אחרי שכולם גומרים לאכול, אולי אם יישאר משהו אני גם אוכל. זה התנהגות של ראש שבט. ולכן הוא לגיטימי. ולכן רוצים אותו. כי הוא מתנהג נכון. על פי קוד ההתנהלות הנכונה של מנהיג. זה הארגז כלים. הוא לא דאג לחשבון, לא לחשבון בנק שלו, ולא לרווחה שלו, ולא לפלייסס שלו, ולא כלום, ולא למשפחה, ולא כלום. רק תשבו את זה. רק... בדרך כלל כן. השכים. מוכתרים זה משהו אחר. אבל שכים, זה, זה נכון, יש גם, זה עניין גם של גיל. עד שאתה צובר את הניסיון, את הידע, אתה לא יכול להיות בן 15. אתה צריך להיות, אתה בדרך כלל, המילה מילה שייך, היא גם עניין של גיל, אבל גם עניין של השכלה או ניסיון חיים. כן, לשבט יש למשל חוק מאוד חשוב, זה נקמת דם. אם הם, שבט אחר, הרגו לנו מישהו, גבר, אישה זה חשבון אחר. ותסלחנה לי אנשים. אם הם הרגו לנו גבר, אז מה אנחנו נעשה עכשיו? נהרג להם, את מי נהרוג? עדיף, אם נתפוס את הרוצח, נרצח אותו. אבל אם אנחנו לא יודעים מי הרוצח, כי באה קבוצה שלמה, אז אנחנו מניחים מי הרוצח, או לוקחים... אם יודעים מי הרוצח, נגיד הוא ברח, והוא ברח, מתחבא. אז אנחנו לוקחים מישהו, גבר, מהחמס שלו. חמס זה חמש. הולכים חמישה דורות אחורה, זאת אומרת, לסבא של הסבא של האבא שלו, של הרוצח, הסבא של הסבא של האבא, וכל הצאצאים שלו, הם מועמדים לרצח. תחשבו, אם לסבא, אם כל אחד מהגברים היו לו שלוש וארבע נשים, וכל אחד הביאה לו ילד כל שנה, וחצי מהם זה גברים, אז תחשבו כמה גברים הם עכשיו מועמדים לרצח. זה יכול להיות גם ילד בן שנתיים, שלא יודעת אם מינו משמאלו. למה? כי הוא גבר. אוקיי? אנחנו נרצח גבר מהחמס של הרוצח. יותר רבותיי, זה מנוגד לחוק מדינה. כי חוק מדינה, תביא את הרוצח, תמיד אותו למשפט, יצא חייב, תרוג אותו, בזה יש היגיון. אתה לא יכול לפגוע לא באח שלו ולא לא באבא שלו. גם חוק האסלאם אוסר את זה. אותו דבר, תפוס את הרוצח, תביא עדים, תביא בית משפט, תחקור את העדים, יצא חייב בדין, תרוג אותו. הכל, רגע, תכף נדבר על זה. אין, באסלאם אתה לא יכול להוריד שערה מהראש של אח שלו. מה השם אח שלו? מה עשה לך אח שלו? אוקיי? אין דבר כזה. ובכל זאת אנחנו רואים מקרי רצח, הנושא הזה של נקמת דם, על ימין והשמאל. ללמדכם שמה שפועל פה זה לא חוק האסלאם ולא חוק המדינה, אלא חוק השבט. כי חוק השבט נותן לך את האפשרות, את הרשות, אתה צריך לעשות את זה, אתה חייב לעשות את זה, בשתי סיבות. א', כדי למקום, כדי שלא יהיה עוד מקרה. כי אם אתה לא תמקום, אז אתה מזמין את הרצח הבא. אם יראו שזה זול לרצוח אותנו, אז יעשו מחר עוד פעם ומחרתיים עוד פעם. אתה חייב לעצור את זה. אבל יש עוד סיבה חשובה לו פחות. ברגע שהם הרגו לנו גבר, הם הרגו לנו לוחם. אנחנו עכשיו חלשים. אנחנו חייבים להוריד את הכוח שלהם בלוחם אחד, כדי לשמור על הבלנס של הכוח בינינו לבינם. כי אם הם ירגו בנו עוד ועוד, ואנחנו לא הורגים בהם, אז הם נהיו חזקים יותר ויותר. והדבר הזה הופך אותנו ליותר חלשים יחסית אליהם. אוקיי? לכן אנחנו חייבים לרצוח מישהו מהם. ותראו, הדבר הזה, גם מדינות מודרניות קשה להם מאוד מאוד לעקור את הדבר הזה. בדרום יש עיירה שנקראת כסייפה. ושם, לפני כמה שנים, היה סיפור עצוב, שבחור נסע לעבודה בבוקר ודרס ילד שהלך לבית ספר משבט אחר. כי יש שם שלושה שבטים בתוך העיירה הזו. והרוצח מיד ברח לירדן, לענף אחר של השבט שנמצא בירדן, והם נתנו לו כמובן מסתור ומחסה, וזה פתח פתח של עכשיו נקמה.
לא חשוב, ברגע שהוא בורח, אז... ברגע שהוא רצח וברחת, ברגע שברחת, אתה פותח פה פתח לבלגן. אם הוא נמשאר, מתחילים תהליך של עטווה, של הודנה, של עטווה, תהליך של גישור, מטילים עליו עונש, הם לא הולכים למשפט. אז העונש יהיה אולי, אני יודע, אז במקום 200,000 שקל, זה יהיה 100,000 שקל. אבל זה מה שמטיל עליו, הוא צריך לשלם. רגע. אז הוא ברח לירדן, אז השבט של הרוצח חדל לשלוח את הילדים לבית ספר. למה? כי עכשיו ילד הולך לבית ספר, הוא ירצח. הם לא שלחו לבית ספר, ועכשיו מה אתה עושה? חוק חינוך חובה. מה אתה עושה? אז אמרו, תקימו לבית ספר אחר בשטח שלנו. אמר במשרד החינוך, סליחה, יש לכם שכבת א', 12 תלמידים, שכבת ב', 5, שכבה ג', זה לא בית ספר. הוא לא נשלח. שנה שלמה לא שלחו לבית ספר, משרד החינוך לא הייתה לו ברירה, פתח לבית ספר ל-13, ל-8, ל-5, בכיתה. למה? כי אחרת הם לא ילמדו בכלל. בחיים הם לא ילכו לבית ספר. למה? כי הם פוחדים. אוקיי? עכשיו, יש פתגם בלשון הבדואית, שהבדואי נקם נקמת דם אחרי 40 שנה, ואמר מיהרתי. אוקיי? זאת אומרת, גם אם עברה שנה או שנתיים, זה עדיין לא אומר שהעסק נסגר. אין התיישנות. אוקיי? אז זה התרבות, זה ארגז הכלים. אז אם לכם, אז זה נקמת דם, הדבר הזה, זה צרה צרורה. נכון שמנסים בדרך כלל לגמור את הפיטנה הזאת בעודה באיבה, מיד מכנסים, כזה קורה מקרה, אז מיד מכנסים את כל הג'אה, את כל הזקנים, הסביבה, הם יושבים ומחליטים מה יהיה העונש של הרוצח או משפחתו, זאת אומרת, כולם מאחוריו, כמה יפצו, כמה גמלים או כמה כסף או כמה שזה. ועכשיו, נגיד הטילו עליו 500,000 שקל, כל המשפחה שלו תגיע, ההוא שם 1,000, ההוא שם 500, ההוא שם 700, כל אחד, כמה שהוא יכול, ושמים, הוא לא צריך להגיד לאף אחד. למה? כי אם זה יקרה לי, אז הוא יבוא גם וייתן לי. כי ככה זה. לא בגלל שאני צריך, או בגלל שהוא חושב שאני צריך, לא. אני חושב שאני צריך. סולידריות. זה סולידריות. סליחה? או, זה עוד כלל. אתה מחתן את הילדה בתוך השבט. זה בדרך כלל. אם הילדה, נגיד, בגיל סביר, והיא בריאה, בגופה או בנפשה, בדרך כלל אין לה אופציה להתחתן מחוץ לשבט. חתנו אותה עם הבן דוד, הראשון, שני, שלישי, העיקר בתוך השבט. למה? בגלל כמה סיבות. א', אתה לא נותן את הבת שלך לאויב, כי האחר הוא אויב, בהגדרה. כי פעם הם לקחו לנו, פעם נשתו לנו, פעם נגעו לנו, פעם דרסו לנו, או פעם עשו לו משהו, ולכן האחר, ברוב המקרים, הוא אויב, בהגדרה. אז אתה נותן את הבת שלך לאויב? אתה, עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני, אתה גם רוצה לחתן את הבת שלך עם בן אחיך, מה שקרה הבן דוד הראשון שלה. למה? כי תחת הקונטרול. יש בעגה הבדואית פתגם, עבל וליה, סבא והסבתא שלי היו בני דודים. אז זה הסיבה. בדיוק. עבל, קוראים בערבית עבל וליה על אהליה. זאת אומרת, הבושה שמביאה רעיה, זה על משפחת המקור שלה. זאת אומרת, גם אם אישה נשואה עושה בלגנים, זאת אומרת, עם בחורים, זאת אומרת, מביאה בושה, אז מי שעושה את החשבון זה לא הבעל שלה, אלא האבא. האבא והאחים שלה, משפחת המקור שלה. למה? כי הבעל זה טעות. התחתנתי איתה, אוקיי? אז מי שעשית את החשבון זה אבא. לכן, כשאתה מחתן את ביתך עם הבן דוד, אז היא נשארת לגור במתחם המשפחתי, אתה משגיח מה היא עושה ומה היא לא עושה. אתה תחת הקונטרול. בן דוד. בן דוד שלה. לא, ביהדות זה בן אחיין.
בת אחיו, נו, בבת דודה שלו, נו. בנח, בנחות, אוקיי. זאת אומרת, עכשיו עוד סיבה טובה... רגע, ודאי שזה משנה. בסעודיה, כדי שאחיה יתחתן עם אחותי החרשת. לא, לא, לא. אני פותר בעיה להם, כי אף אחד לא רוצה להתחתן עם האחות העיוורת, והם פותרים לנו את הבעיה עם אחותי החרשת. או זה שיש לה רגל קצרה. או גיבנת. אוקיי? זה, עכשיו, איך דבר כזה קורה? זה רק קורה כאשר האבא שלי והאבא שלו, האח של אשתי, החליטו ביניהם. אתה תגיד לבנך שיתחתן עם ביתי העיוורת, ואני אגיד לבני להתחתן עם ביתך החרשת. זה הסיפור. לא חייב להיות, תלוי מה המקור של הפגם. אבל זה נקרא נישואי בדל, נישואי חילופין. איפה העניין? אם אני אגרש את אשתי העיוורת, כיוון שאני לא מסוגל לחיות איתה, מצפים מאחיה לגרש את אשתי החרשת, למרות שהוא חי איתה בשלום ובשמחה והיא בהיריון עם תאומים. אוקיי? למה? כי כל הנישואין היו על תנאי שזה עסקה, עסקת חליפין, בדל. אוקיי? איפה האישיות של הבחור שצריך להתחתן עם מישהו שהוא לא רוצה? איפה? אוקיי. זה קורה בחברה שבה הפרט הוא סובייקט שמקיים את האתוס של הקבוצה. הפרט לא חשוב. הפרט מבטל את עצמו מהאינטרסים שלו ומהרצונות שלו, מהאהבות שלו והרצונות שלו, ומקבל עליו את עול הקבוצה. זאת אומרת, הוא קונפורמיסט. בחברה כזאת, הסיוע שאתה... יש פה עניין של טרייד אוף, של חלופים. ככל שאתה קונפורמיסט יותר, מתנהג יותר על פי ציפיות החברה, נותן צ'ק למי שצריך, בגלל הוא רצח מישהו, או מתחתן עם מי שאומרים לך וכל הדברים הללו, או נאמן וכל הדברים הללו, אם אתה שובר רגל, והרופא קשר אותך עם הרגל למעלה למשך 3 חודשים, אז כולם יבואו. ההוא יבוא לנהל לך את העסק, כדי שלא תפשוט רגל. ההוא יבוא לקחת את הילדים שלך בבוקר לבית ספר, כי אתה לא מסוגל לנהוג, ואשתך לא נוהגת בכלל. ההוא יבוא לאחר הצהריים לקחת את הילדים שלך מהבית ספר, כיוון שאין מי שיקח אותם. ההוא יבוא, יבדוק מה קורה אצלך במקרר, והוא יבוא. וההוא יבוא, ישלח את אשתו לבשל, כי גברים לא מבשלים. וכל אחד יבוא ויסתכל מה עוד לא עושים, ויכנס מתחת לאלונקה. למה? ככה זה. והוא אפילו לא דופק בדלת. הוא נכנס, כי אנחנו משפחה, אוקיי? זה הכלל. אתה מוותר על הפרטיות או על העניינים הפרטיים, ובתמורה אתה מקבל גב, סיוע, בכל מקרה. אתה לא נעזב. והבת שלך, כשתגיע לגיל 14, כולם מתחילים לחפש חתן. תנסי את זה, עד שתתחתן. כן, לא משאירים אותה לבד. גם זה חלק מהאחריות המשותפת של כולם, לחתן את הבנות. למה? כי בת לבד זה בלגן, זה לא טוב. אוקיי? זאת אומרת, תחושת המחויבות, תחושת האחווה, תחושת ה... וגם העין הגדולה. כי בודקים מה אתה עושה ואיך אתה עושה ומי אתה ומה, בקודם אתה בחורה, משגיחים אל האח הגדול, תרצו, כל הזמן מסתכל עליך, ואתה חייב להתנהג על פי קוד ההתנהגות, על פי ארגז הכלים של החברה. זה חיים בשבט. הנושא של רצח בנות על חילול כבוד המשפחה. אם בחורה מרשה לעצמה יותר מדי, אז היא מביאה בושה לא רק לעצמה או למשפחה המיידית, לכולם, לכל השבט, כי פה מדובר במשפחה מורחבת. כולם יסתכלו על האבא ויגידו, נו מה אתה עושה עם הילדה הזו? נו, מה אתה עושה איתה? איך אתה מנקה את הכבוד? שאחרי מה שהיא לכלכה, והוא עושה מה שנקרא רס ללער. רס ללער, שטיפת הבושה. פירוש מילולי, שטיפת הבושה. איך הוא שוטף את הבושה? עם הדם שלה שיפרוץ מאורך הצוואר כששחטו אותה. זה, ומכאן הסיפור. ורבותיי, זה לא אסלאמי. כי זה מנוגד לאסלאם.
באסלאם, אם בחורה מתקשקשת עם בחורים, תביא ארבעה עדים, לא שניים כמו ביהדות, ארבעה עדים שהם גברים, בוגרים, שפויים, מתפללים, מאוד דתיים, שראו אותה ביחד, בלי סמיכה, מתקשקשת עם מישהו. זאת אומרת, ובאים להעיד לבית משפט, עם שופט, נחקרים, ורק אם העדות של כולם נמצאת זהה, אתה יכול להניש את הבחורה. סקילה או... מה זה? אז רגע, אז מה, כל אחת שרוצחים אותה על חילוק במשפחה, אז מה, ארבעה גברים ראו אותה? כשהיא מתקשקשת עם מישהו בספסל האחורי של הרכב, באים ערבים, ארבעה וראו אותה, וגברים, בוגרים, שפויים, מתפללים, מישהו בודק, אוקיי, מספיק היום שמועות בשביל לקצר אותה בראש. ללמדכם שחוק האסלאם לא עובד פה, כי אתה לא יכול לעקוף את בית המשפט, אתה לא יכול לעקוף את סיפור העדים, אתה לא יכול לעבור את הסיפור של החקירות והכל, על פי האסלאם. זאת אומרת, מה שמוביל את החברות הללו לרצח בנות על חילול כבוד המשפחה, זה לא האסלאם. אגב, זה גם אצל דרוזים, זה גם אצל עלווים, וגם אצל... בשפרעם היה מקרה עצוב, שבחורה דרוזית, היה לה חבר מוסלמי, אז האבא שלה והאחים שלה, תלו אותה על עץ, והבעירו מתחתיה ערימה של ענפים, שרפו אותה, דרוזים! בשפרעם! בתוך ישראל, המודרנית, הליברלית, אוקיי? זה קרה לפני כמה שנים. למה? כי תרבות השבט, נוצרים קצת פחות, יש הנוצרים יותר חיים בערים. העיר היא עיר, החברה יותר אינדיבידואלית. היא כבר פחות שבטית, יש קורוזיה בתחושה השבטית, ולכן ההשפעה הזאת... כי נכון שיש גם כפרים נוצרים בארץ, מעיליה, מעלולה, כל מיני כפרים נוצרים שיש, ושם עדיין קיים השבטיות. למשל, הם לא מוכנים שאף אחד יזכיר בית למוסלמי, למשל. בארץ! אוקיי? אגב... תשאו לבגץ. בדיוק. אז זה גם בהשכרה, לא רק במחירה. זאת אומרת, לא, מה שמותר להם אסור לאחרים. יש לך הסבר למה דווקא, הרי חברות שבטיות היו קיימות בעולם, בכל העולם. למה אמריקה. למה בחבל ארץ הזה... כי באמריקה השמידו אותם. בצפון אמריקה השמידו אותם. בברזיל משמידים אותם היום עם השריפות ביערות. השמידו אותם. אז השאירו כמה בפרזרוויישנס, בשמורות טבע, שהשאירו את האינדיאנים, נתנו לפתוח קזינו, ומזה איכשהו, עם קצת חתנו, אבינו, פשענו. אוקיי, אז בסדר, במקומות אחרים. נו, מה? כשאתה מסתכל... שמע, זה המפה האמיתית של עיראק, של היום. זו מפת השבטים של עיראק, עד הרגע הזה כולל. זה עיראק. זה מסביר חלק מהבעיה. כי, אוקיי? זאת אומרת, השבטיות היא עדיין. אגב, אני כותב על זה ספר, על השבטיות, כי כולם קוראים על האסלאם. כי לאסלאם יש מקורות, יש ספרים, יש... משבטיות אין מקור, הכל בעל פה. אז קשה לכתוב על זה. אז אני עכשיו כותב על זה ספר עכשיו. עיראק היא לא היחידה. יש מדינה... זאת תימן. מפת השבטים של תימן. בכל אזור יש בית כנסת. אחד? בכל אזור שניים. אוקיי. זה בערך כמו המועצות האזוריות בארץ, 257, על גודל של מדינה, שהיא לא יותר גדולה מלוס אנג'לס. כן, כך שהנה לך. 257 מועצות אזוריות. ופעם ניסו לחבר את עוספיה ודליה, ונאלצו להפריד את זה. הנה כרמל. אז הנה לך, דוגמה. גם אנחנו התחלנו. נו. אבל כבר נגמר, באנו פה כבודדים.
ומתחתנים אחד עם השני. טוב, זאת אומרת, שכשאתה מגיע ועוד הדבר מאוד חמור, לכל שבט יש מיליציה לוחמת. מצרים עברה תהליך של פירוק בגלל הסכר הגבוה שהרס את החקלאות, ומיליונים עברו מהכפר אל העיר. אז אדם אחד עבר לקהיר, אחיו הלך לאלכסנדריה, השלישי לאסיות, הרביעי לדיירות, החמישי לאירופה והשישי לאמריקה. וככה השבטים של מצרים... אבל גם בפני הסכר הם היו יחסים... לא, בפני הסכר היו הרבה יותר שבטיים. הרבה יותר שבטיים, והסכר הרס את החקלאות המסורתית, ומיליונים של מצרים משנות ה-50 מגיעים לגיל 17-18, בנים, בנות, עוברים אל העיר כי אין מה לעשות בכפר, אין מים, צריך לקנות מים וזה, תמה, תמה, מה שמביא מהנילוס יש, אבל הכפר לא מספיק לפרנס את כולם. מדינת מצרים הייתה אימפריה עוד הרבה לפני שהאסלאם הגיע. כן, יש למצרים היסטוריה מתועדת של יותר מ-5,000 שנה. היא גם קשורה להיסטוריה שלנו קצת. אבל, וגם בבל, האזור של ארם נהריים. למה? המים, הנילוס פה, והפרת והחידקל שם. איפה שיש מים אתה יכול לנהל ציוויליזציה. מסודרת, מאורגנת. והציוויליזציה בנויה על ארגון המים, סידור המים. ולכן שלטון מרכזי, עיקר תפקידו זה לנהל את חלוקת המים, כדי ליצור כלכלה לכולם. תראו, אם קוראים יפה את פרשת ויגש בספר בראשית, איך יוסף ארגן את התבואה של מצרים בשבע שנות צבא שהיה שם לפני הרעב, רואים בדיוק את הדבר הזה של כלכלה, מאורגנת, לא כל אחד מגדל לעצמו, אלא כל אחד מזה. ויש שלטון מרכזי שבמקרה של מצרים, שלטון המרכזי התפתח בגלל, תראו, עמק הנילוס, יש לו פעמיים בשנה הצפות, היו, בגלל גשמי המונסון באתיופיה בעיקר, אבל גם טנזניה, קניה, כן, האזור של קרן אפריקה, גשמים לא נורמליים שיורדים שלו, אגב, בתאריכים ידועים, תאריכים ידועים. והגשמים יורדים לנילוס הכחול, נילוס הלבן, מתאחדים יחד על יד חרטום של סודן, ויורדים יחד הנילוס המאוחד עד הים התיכון. אוקיי? עכשיו, עמק הנילוס זה חתירה של הנהר בתוך המדבר. כן, יש מקומות שהעמק 300-400 מטר, שהנהר חתר בתוך אדמת המדבר, במשך מיליוני שנים. וההצפה היא לכל, כמעט לכל רוחב העמק. עכשיו, מה אתה צריך? הרי זה מדבר, כן? אין שם, ברגע שהמים ירדו, כן? כשהשיטפון יפסיק, אז המים יורדים, אחרי שבועיים הכל יבש. אז אתה צריך לתפוס מים. לתפוס מים בצד, כשהם גובה, ואז אתה יכול להשקוט מהם את השדות שבין המאגר מים לבין כלומר שבאמצע. אז מה אתה צריך עכשיו? שיטפון מרכזי, שכשיש שיטפון, יעביר אנשים, הרבה אנשים, למקום אחד, מהר מנסו לעשות סוללה, לתפוס את המים, ואחרי שיגמרו לעשות את הסוללה, יעביר אותם מיד למקום אחר. לעשות סוללה, לתפוס את המים במקום אחר, וככה לתפוס את המים, כדי שיהיה לך מים שיכולים לרדת בכוח המשיכה, לאורך חודשים, גם אחרי שלא יהיה. אוקיי? לכן אתה צריך שלטון מרכזי, שיודע לשנע כוח אדם, בפקודה מלמעלה, לא כל אחד יתפוס לעצמו שלולית, אלא הרבה אנשים שמגיעים לתפוס אגמים יותר גדולים. זה הסיפור, ולכן התפתחו אימפריות במצרים ובארם נהריים על הרקע הזה של ניהול המים וניהול, בארם נהריים זה החפירה של התעלות בין הנהרות, לא נמוד. בכל מקרה, אז זה הסיפור. חברות שבטיות הן חברות ש... מתכתבות עם הסביבה. אם זה במדבר, אז אנחנו רואים, אגב, גם בלובי, אני יכול להראות לכם, בתימן המעניין, כאן מה שגורם לשבטיות, זה לא נהרות ולא עניינים כמו בעיראק למשל, פה זה פני הקרקע, זאת אומרת, הטופוגרפיה. ולמה אני מתכוון? אקח אתכם לסיור קטן בתימן.
אתם יכולים לקשור את חגורות הבטיחות. זה שבט. זה שבט בתימן. גם זה שבט. או, הנה לך, גילית. שימו לב, פה יש לנו שבט אחד, זה זה. עוד שבט פה, בהר ממול. ועוד... כפר זה שבט. אלה מתחתנים בתוך אלה? בתוך, בתוך עצמם. בתוך עצמם. כמעט, אתה לא נותן את הילדה שלך למישהו אחר. פה רואים שבט אחד קרוב למצלמה, ורואים עוד שבט אחד בהר ממול על שלוש הפסגות הללו. אוקיי? אחד קרוב למצלמה, ועוד אחד על ההר ממול. זה גם נותן לך משהו על הכלכלה. בונים את, את הכפר למעלה, השבט, וכי למה למעלה? שתי סיבות. האחד זה בגלל גשמים, ויש שם גשמים, תימן מקבלת הרבה גשם בגלל המונסונים, שזה אותו, אותם מערבולות על הדירות בשמיים מאתיופיה לתימן, שזה אותו קבוצה, אותו אזור. האפר מפסגת ההר כבר נשטפה מזמן. אין אפר, אז מה אתה עושה שם? זה סלע. אתה לא יכול לגדל שם כלום. אתה לא יכול לגדל שם כלום. אז זה סיבה אחת, אתה לא מפסיד אדמה חקלאית אם אתה בונה למעלה. עכשיו, למעלה, אם אתה בונה, אתה גם הרבה יותר מוגן. הגנה. כי מי שמנסה לעלות עליך, אתה מדרדר עליו, אתה נמצא ביתרון טקטי. ולכן, משתי הסיבות הללו, בונים את השבט למעלה, על ההר, ומשתמשים במדרונות, עושים את הרסות, כשיתפסו את החול, יתפסו את האפר, ומשקים את זה מהמעיין, שהם לוקחים, רואים פה את הבור מים למטה, מעלים מים מפה למטה, אז ככה, חיים. וככה זה עובד. אוקיי? היהודים חיו רק בערים בכיוון? בעיקר בערים. או בכפרים גדולים שקיבלו אותם כמשרתים או דברים כאלו. אבל זה, אוקיי, ככה נראית תימן. עכשיו, לפעמים גם בונים את הבתים כהמשך למצוק, אז אתה מקבל חומה גבוהה יותר. כן, זה גם כן עניין של הגנה ועניין של, כן, טקטיקה וכו'. אוקיי, הנה גם כאן, או כאן בכלל בולט, כן? איך אתה, ממש אתה בונה את זה, כהמשך למצוק. וזה מה שיוצר את התמונה הזאת של השבטים בתימן, על פי הטופוגרפיה, אוקיי? זה, הייתי אומר, למה מזרח התיכון היא חברה שבטית? בגלל הסיפורים הללו. בלוב למשל, שהיא מדינה גם כן מאוד שבטית, שם אין לא הרים ולא נהרות. החברה בלוב היא שבטית בגלל שזה המדבר, פשוט הסהרה. זה מפה ידנית של אזור טריפולי. זה משהו כמו 5-6% מלוב. אזור טריפוליטניה. כן, פה העיר טריפולי, זה החוף. כל האלו זה שבטים. אז תראו לעצמכם כמה יש בכל המדינה. עכשיו, החברה בלוב היא בערך חמישית מהחברה בעיראק. בעיראק, 26 מיליון איש מחולקים ל-74 שבטים. פה, 6 מיליון איש מחולקים למאות שבטים. חברה הרבה יותר קטנה מחולקת להרבה שבטים. למה? כי שם בעיראק הם מקבלים מים מהנהריים, הפרת, החידקל והתעלות שביניהם. המילה עיראק, עורקים, זה בין הנהרות, התעלות. פה אין לא פרט, לא חידקל ולא כלום. פה יש מדבר, חול וחול. אז כאן השבטים צריכים להתפלג, כי אם אתה מוצא קצת מים, אתה לא יכול להביא 2,000 איש. יגמרו את המים תוך יום. אתה צריך להתפלג. אז חלק הולכים פה, חלק הולכים למקום אחר, כדי שהמים יספיקו. וכאן השבטים הרבה יותר קטנים. עכשיו, יש כלל במזרח התיכון שאומר ככה, ככל שאתה שבט קטן יותר, ככה אתה חייב להיות אכזרי יותר. למה? כדי להרתיע את הגדולים, את האחרים. אם אתה שבט גדול, בלי סוף לוחמים, אף אחד לא מעיז.
להתחיל איתך. מכיוון שאתה גדול וחזק. אם אתה שבט קטן, אז אוקיי. ובלוב זה ביג טיים. תראו, השבט של קדאפי, זה ששלט שמה 42 שנה. מ-69 עד 2011. 42 שנה. השבט שלו, אחד השבטים הקטנים. ובגלל שהוא קטן, אכזרי לחלוטין. השם שלו, קדאפי, זה לוואי על שם השבט. כמו תל אביבי, רמת גני, ירושלמי, חיפאי. אוקיי? אז מה השם של השבט? קדאפי דם. קדאפי דם. זה שמשפריץ דם. לא של עצמו. של אחרים. ולפי כל הסיפורים בלוב, השבט הזה קיבל את השם שלו ביושר. הרוויח אותו בהגינות. גם בתוניס ככה? או. שתי מדינות ערביות עברו תהליך של פרגמנטציה, של פירוק השבטים. מצרים זה בגלל הסכר שגרם להגירה המונית של פרטים, של אנשים, מהכפרים לערים. טוניסיה זו מדינה ששלטו שם במשך כ-50 שנה שני נשיאים. אחד קראו לו בורקיבה, והשני עד 2011 קראו לו בן עלי. זין אל-עבדין בן עלי. שניהם באופן מכוון הזניחו את הכפר, הזניחו את המדבר. זאת אומרת, לא השקיעו כלום. לא בכפר, לא במדבר, הכל בעיר. בתי ספר, חשמל, בידור, עבודה, תקשורת, מפעלים, תעשייה, הכל בעיר. בני נוער גדלו בכפר, הגיעו לגיל 17-18, מה יש לעשות פה? אין פה כלום. אין פה כלום, לקחו את הפקלה ועברו לעיר. אז אחד עבר לטוניס, השני לצוסה, עיר אחרת, אחד לאירופה, השני לשלישי לאמריקה. אוקיי? וככה גם בטוניסיה, החברה היא בעצם אינדיבידואלית, מזכירה את החברה של באזור הזה, כי אנשים הם לא קשורים לשבט, כי השבט אין לו כמעט תפקיד, כי כשמאגרים לעיר, אז גרים בעיר, ההוא מפה, ההוא משם, גרים שכנים. לכן רואים למשל גם במצרים וגם בטוניסיה תופעות של חברה אזרחית. למשל, טיפוס הנישואין הרווח ביותר בקהיר הוא מה שנקרא זוואג עורפי. זוואג' אורפי, הפירוש המילולי זה נישואים מנהגיים. הפירוש המעשי, גרים איך שגרים, בלי חופה ובלי קידושים. בלי כלום. בחור עם בחורה חיים, יש חבר שלה וחבר שלה, זהו. למה? כי היא יכולה לחיות עם בחור, בלי שאף אחד יגיד לה, אל תעשי ככה ואל תעשי אחרת, כי המשפחה שלה, אבא שמה, הורים שמה, שבט. שמסתכל על הבחורה ובודק מה היא עושה עם מה היא לא עושה. היא חיה לבד. אז היא יכולה לעשות מה שבא לה. או גם הבחור, הוא לא חייב להתחתן. עכשיו, למה להתחתן? המצב הכלכלי הוא כזה שאתה לא יכול לקנות כלום. לא מקרר ולא מיקרוגל ולא כלום. אז חיים איך שחיים, כי לא בא להם לחיות לבד. יש ילדים, יש, אין. ומתי שבא לו הוא עוזב אותה. ולכן, גם אם פעם היו מחתימים עורך דין, זה לא שווה כלום. כי אתה לא יכול לכפות את הדבר הזה. וזה טיפוס הנישואין רווח ביותר בקהיר. זה לא קורה לא בדמשק ולא באמן. כי בחברה בדמשק ואמן הרבה יותר מסורתיים. אמן, אני אומר, אמן היא חברה הרבה יותר מסורתית. הרבה יותר מסורתית, בייחוד המגזר הבדואי שם, שהוא הרבה יותר מסורתי. אז זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, זה הנושא של החברה, של ההתארגנויות. במצרים אתה רואה הרבה יותר ארגונים, ארגונים מקצועיים, ארגון עורכי הדין, רואי חשבון, פועלי המטביות, ארגוני מעסיקים, ארגונים על בסיס כלכלי וגם על בסיס אידיאולוגי. זאת אומרת, נאציריסטים, איסלאמיסטים, סוציאליסטים, כל מיני איסטים אחרים שהגיעו. למה? כי כשאין לך את הדבק החברתי, המשפחתי, השבטי, אתה יותר פתוח לקשור קשרים על רקע מקצועי, כן, איגוד מגדלי הדגים, או על רקע אידיאולוגי, כמו ארגון האיסלאמיסטים, שהוא אחים המוסלמים לצורך העניין. אוקיי? אז כשאתה משוחרר מהעין הפקוחה של השבט,
של המשפחה, אתה חופשי יותר למצוא אחרים ולהשתתף איתם על דברים אחרים, כמו הכלכלה והפרנסה או האידיאולוגיה. אוקיי? אז זה לכם במצרים יש, החיים הפוליטיים והחברתיים הם די דומים לגוש דן. הרבה יותר דומים מאשר לדמשק, למשל, או לאמן. טוניסיה די דומה, וגם השלטון מעניין. במדינות הללו, שהן מדינות שבטיות, אז מי שיושב בשלטון, אז השבט בעצם יחד איתו. אסד, וסוריה חברה שבטית לחלוטין, אסד, כן, נגיד, בשאר אסד היום הוא הנשיא. אז אח שלו, מהר, הוא המפקד של הצבא. הדוד שלו, מחלוף, הוא השר האוצר, זאת אומרת, ראש המושחתים. הבני דודים שלו הם מפקדי דיוויזיות. אוקיי, ועוד בן דוד הוא ראש המודיעין, והגיס, הגיס שלו הוא היה ראש המודיעין עד שפיצצו אותו. זאת אומרת, המשפחה החולמת והלוחמת. עכשיו, למה המשפחה? כי אתה לא סומך על אחרים. בחברה שבטית אתה לא פותח עסק עם מישהו משבט אחר, כי אתה לא סומך עליו. כי איך אומרים בערבית? זה איזנניש טונזרר. אתם מכירים את השבטיות הזאת, אוקיי? הם לא משלנו, אוקיי? אז אתה לא פותח עסק עם מישהו אחר, ואתה לא סומך עליו. עלי אבדאללה סאלח, השליט של תימן, עד שסולק, או עד שפיצצו אותו, והוא הלך לסעודיה לשיפוצים ואז לאמריקה, הוא את הבני דודים שלו שם בכל צומת קבלת החלטות במדינה. חברות, שבטים, כל מיני ארגונים, הכל, כדי לוודא שכולם מתנהלים על פי הדיקטט שלו. כי על מי הוא יכול לסמוך? רק על הבני דודים שלו, או האנשים מהשבט שלו. ככה הוא ניהל את המדינה, באמצעות הסוכנים שלו מהמשפחה שהיו שתולים בכל מקום. סדאם חוסיין, גם כן, ככה התנהג, המשפחה שלו הייתה בכל מקום. האליל חימי, מי שמכיר, החימאי, שהיה מוציא להורג אנשים בכימיה. עכשיו, לכן המשטרים הללו, היות שמסתמכים על שבט, הם יכולים לטבוח בעם שלהם על ימין והשמאל למשך שנים. לעומת זאת, מובארק, הוא, מה היה לו? היה לו אשתו ושני בנים, זהו. כל האחרים היו פוליטיקאים. אז הוא שרד, אחרי שהתחילו הפגנות, פחות משלושה שבועות. כן, הפגנות במצרים התחילו ב-25 בינואר, אביב הערבים, מה שנקרא, ב-25 בינואר 2011. והוא אולס להתפטר בפברואר, ב-11, 12 לפברואר. זאת אומרת, 7 ועוד 11 ימים, 18 יום, אין שלושה שבועות. זין אל-עבדין בן עלי בתוניסיה, חודש החזיק מעמד, כי מי היה לו? אשתו ובן. אוקיי, זה הכל. אין לו מאחורנית שבט. פוליטיקאים שהם איתך, הם איתך רק עד כמה שאתה חזק. ברגע שאתה לא חזק, ברגע שאתה ככה מתחיל למצמץ, והרחוב והכל, הם בוגדים בך. כן? הוא מינה את טנטאווי כשר הגנה. טנטאווי סילק אותו, את מובארק. אוקיי? מורסי מינה את סיסי כשר הגנה. סיסי סילק אותו. זאת אומרת, פוליטיקאים, הם איתך רק עד כמה שאתה חזק. ברגע שאומרים שאתה מתחיל לזגזג, סליחה? הוא טען שיש עצומה בפייסבוק של 30 מיליון אנשים חתמו עליה ולכן הוא העיף את מורסי. נו, גילינו שיטה חדשה, מצרים המציאה שיטה חדשה לדמוקרטיית פייסבוק. אוקיי? בדיוק, אביב ערבי, אמצעי התקשורת פייסבוק. חייך. אני גם איראן. זאת אומרת, שכאן אתה רואה יפה מאוד, מדינות שבטיות, ששם השבטיות היא שם המשחק החברתי, אז גם ההתנהלות של המדינה, כשהתנהלות שבטית, אתה רואה שהיא מתנהלת אחרת, כמו עיראק, כמו סוריה, תימן וכו'. לעומת זאת, כשהמדינה, השבטים מפורקים, והאוכלוסייה היא אינדיבידואלים, כמו אצלנו, אז גם ההתנהלות של המדינה בסופו של דבר היא שונה, והתוצאה שונה, זה מסביר את ההבדל בין טוניסיה ומצרים, שם אביב הערבי, לפחות השליט שהתחיל את זה, מובארק פה ובן עלי שם, הוא עפו אחרי תקופה קצרה מאוד. לעומת זאת אחרים ממשיכים לטבוח בעמים שלהם שנים על גבי שנים, וממשיכים לשרוד, נשאר שבט מאחוריהם.
אז הנה לכם, זה ה... אם הם שבטים והם טובחים בתוך העם שלהם, אז איך זה מסתדר עם השבט? לא, כי הם זה שבטים אחרים. תראי, בסוריה זה בולט, כי אסד הוא משבט שבכלל מדת אחרת, אלווים. וזה דת אחרת לגמרי. אז מי שהוא איתו בדת ובשבט, הם נגד הרוב, הסונים שהם שבטים אחרים ודת אחרת. אוקיי, לכן אגב, הם מורדים, כי על פי האסלאם לא ייתכן שאלווי, שהוא כופר, עובד אלילים, ישלוט ב... אנחנו נדבר, נקדיש יום אחד, פרקים של הסדרה הזה על אלווי. מי הם, מה הם, נבין את הבעיה שיש לסורים בדבר הזה. כך ש... עכשיו, וכאן מגיע בעצם, הייתי אומר, הבעיה המודרנית העיקרית. אם נחזור לתמונה של עיראק, החלוקה השבטית הזאת היא לא... אגב, שימו לב, רוב השבטים יושבים בחלק המזרחי של המדינה. בגלל הנהרות? כי פה זורם הפרט, זה פחות או יותר המסלול של הפרט, עד ה-19, פה זורם החידקל, ממזרח לו, עד ה-19, ב-19 מתחברים, הפרט והחידקל, ויורדים דרום על המפרץ הפרסי, תחת איזה שם? שאט אל-ערב. נהר רחב מאוד, כשהוא מורכב משני הנהרות. לאורך הג'זירה, מה שנקרא, האי שבין הפרט והחידקל, יש עיראק, זאת אומרת, תעלות עורקים, תעלות מים, שהן מאזנות את גובה המים בפרט והחידקל, כי הפרט מגיע מצפון טורקיה, החידק מגיע מדרום טורקיה, לא תמיד הגשמים מאוזנים, ולכן לפעמים אחד יותר גבוה מהשני, יש גם סחרים בדרך, אז כדי שלא יהיה מצב שאחד מהם מתייבש, אז לאורך כבר אלפי שנים, יש שם מערכת מאוד מסועפת של תעלות, שאתה יכול לחיות או ליד הנהר או ליד התעלה, אתה מקבל אספקה קבועה של... לכן פה יש גם גבולות בין השבטים, בגלל שהשבטים לא נודדים. המים מגיעים אליהם. איפה אני ואיפה את? כן. סימנו גבול והגבול קדוש. או יבוא למי שמזיז את הגבול. לעומת זאת, בלוב אין גבולות. כפי שראיתם, למה? כי אנשים נודדים. נגמר המים פה. גם משק המים העיראקי הוא לא כמו שהוא היה לפני 500 שנה. משק המים העיראקי היום מאוד מאוד דומה ל... אז היום יש בדרום קצת מפעלי התפלה, בגלל שיש שם בעיות עם ה... אבל... לא מפורר קצת את השבטיות? למה שיפורר? זה מנציח את השבטיות. לא, אם אתה משק המים היום... תשאל על הנפט. מה שאולי שם מערער זה הסיפור של הנפט. כי הנפט זה סיפור חדש. התחילו, כל הנפט התחיל לפני 110 שנים, או 100 וכמה שנים. תראה, אז זה הייתי אומר, זה הבעיה האחת של השבטים. מעל השבטים יש קבוצה אחרת, זו הקבוצה האתנית. כי אלה, השבטים הללו הם קורדים, בצפון. והקורדים מחולקים לשבטים. מדרום לקו הזה, רובם ערבים, אבל לא כולם. כי אלה, זה וזה וזה, הם טורקמנים. טורקים, לא קורדים. נדדו דרומה, לפני 200 שנה. ואלה פרסים. שהגיעו ממזרח, והתנחלו שם, כמו לפני 200 שנה. ואף אחד לא מתחתן איתם, כי הם לא משלנו. אגב, גם בארץ, מי שמכיר, יש בצפון שני כפרים, ריחניה וכפר קמה. מה משותף לשניהם? צ'רקסים. מה זה צ'רקסים? הגיעו מהקווקזים. מתי הגיעו? בימי הטורקים, הם היו קצינים, קיבלו נחלות. אבל בגלל שהמקומיים הערבים לא רצו להתחתן איתם, זאת אומרת, לא נותנים את הבנות, אז הם שלחו חבר'ה, הביאו בנות מהקווקז, והביאו אותם פה והתחתנו איתם וקימו משפחות. עד היום בבית הם מדברים, לא, הם לא מדברים ערבית, הם מבינים ערבית. ארמית לא, זה ארמים. אבל הצ'רקסים, עכשיו, הם גרים בשני כפרים, כי אף אחד לא מתחתן איתם. כי הם נישט אונזר. לא משלנו, למרות שהם מוסלמים סונים. אז המוסלמים סונים, הערבים בארץ, לא מתחתנים איתם. לכן הם משרתים בצבא, אין להם בעיה עם זה. לכן הם גם הקימו יחד עם הדרוזים את קבוצת העיריות שלהם.
והם לא שייכים לוועדת המעקב, יש עניינים. הם הרבה יותר אינטגרטד, הם הרבה יותר משולבים בחברה הישראלית, לא מכיוון שהם לא מוסלמים, מוסלמים, אבל בגלל שהם לא ערבים. אז הם לא חלק מהאתוס הערבי שמאחד אותם. והיות שלא מתחתנים, הייתה שם בעיה של בנים ובנות שלא מתחתנים. כי אתם יודעים, בחור ובחורה שגדלו יחד מהגן, קשה לפתח רומנטיקה. כי כמו אח, גדלים כמו אח ואחות, מהסיר בגן. ויצא מצב, בייחוד אצל המודרני, שבנים ובנות התבגרו ולא מצאו, אני מכירה אותו ואותו ואותו, תודה רבה, זה כל ה... זה קבוצת האפשרויות. ואז מגיע שלום בין ישראל לירדן, ב-94, ורוצה הגורל, וגם בירדן יש צ'רקסי. וגם שם יש אותה בעיה, שבנים ובנות שגדלים ביחד לא מתחתנים. ואז ממדינת ירדן ומדינת ישראל הבינו שכדאי לפתור את הבעיה יחד. איך? בוא נאפשר, יש הסכם בין ירדן לישראל, שלאפשר לבנים ובנות צ'רקסים ישראלים, להכיר בנות ובנים צ'רקסים ירדנים, ואם יהיו זוגות, יגורו איפה שירצו. לא, לא, זה לא תמיד פה. תתפלא. תתפלא. למשל, מישהו שיש לו כסף שם, וביתו התחתנה עם צ'רקסים מהארץ, הוא רוצה שאת הרבה תגור אצלו. והצ'רקסים בירדן הם חבר'ה עם הרבה מאוד מעמד. למה? הצ'רקסים הם המשמר המלכותי. הם אלו שמסביב למלך. למה? כי הוא לא סומך על הערבים. לא על הפלסטינים, גם לא על הבדואים. למה? כי לצ'רקסים אין אספירציות שלטוניות. כי הם מיעוט קטן. אז לכן הוא סומך עליהם. מעניין. זו הסיבה שהטורקים הביאו אותם לפה. לא, הם היו בצבא. והלכו עם הצבא. אגב, הם לא היחידים. תראה, יש בצפון כפר מנדה. יש שם משפחה גדולה בשם בושנק. מה זה בושנק? מבוסניה. זה מהבלקנים. בושנק זה מבוסניה. רגע, בושנק זה מבוסנים. אז מסמנים אותם. כי ברגע שאתה מגיע משום מקום, מסמנים אותך. לכן, אגב, יש לו פה למשל החורני והסורני וכל השבטים, המסרי. מה זה מסרי? מצרי. משפחה גדולה בשכם, בוואדי ערה, מסרווה. מסרווה זה מצרים בריבוי. למה? כי הגיעו ממצרים. פיומי, בלביסי. אלה כל שמות ממצרים. אז קוראים להם בשמות, כמו אצלנו, פרנקפורטר, ברלינר. אוקיי? ברגע שאדם מגיע ממקום אחר, מסמנים אותו. למה? כדי שלא יתקרב לבנות שלנו. כי הם לא אופציה בשבילו. או הוא לא אופציה בשבילם. אוקיי? זה הקטע. הנישואין. כן? רבותיי, זה... יש גבולה. תראו, קשה להבין את זה, כי אצלנו, אם אני יודע, בחורה בת 28 כבר מצא מישהו שרוצה להתחתן איתו, אז ההורים בדרך כלל כבר פולטים הנחת רווחה, וואו, היא מצאה מישהו, בוא נקווה שזה יהיה בסדר. יאללה, תתחתן, תתחתני כבר. זה לא שם, אין דבר כזה. מה, תתחתני עם מישהו לא משלנו? מה פתאום, למה מה? אוקיי? זה הכלי אחר בארגז הכלים, התרבותי. אוקיי? הנה לך. ויש עוד אפשר לדבר על תרבות השבט, חדת' ולחרד. יש לי סמינרים בבר אילן, שנה שלמה, רק דנים בזה, ויש כללים. תראו, זוכרים מה שהיה עם דרומי? איך? שי דרומי, שהרג שניים שנרסו לו. תראו, יש לי בכיתה, היה לו את זה בכיתה, כשזה קרה, שלושה תלמידים מהדרום, בדואים. וזה היה, סיפור עם דרומי קרה בלילה בין שישי לשבת. שמרו, לא דיברו על זה, זה הפעם ראשונה שנסעתי לתקשורת היה בשבע בבוקר, שיום ראשון. כשנסעתי לאוניברסיטה, ואמרתי, וואלה, נעשה מזה שיעור. עלה הסיפור הזה. וסיפרתי, מי שמע, מי שלא, סיפרתי בכיתה מה קרה שם. והדיון היה בכיתה, אם הוא עשה בסדר, לא עשה בסדר. כן, כן שישתמש בנשק, לא שישתמש בנשק.
ושלושה תלמידים הבדואים שיושבים שם, לא מדברים כל השיעור. לא אמרו מילה אחת. ואני דווקא די ציפיתי שהם ישתתפו בדיון. וטוב, אחרי השיעור ככה, כן, יש מי שאומר ככה, יש מי שאומר ככה. הכיתה, בשקים, ניגשים אליי השלושה, אומרים לי, תגיד, איפה הבעיה? מה הבעיה? הם נכנסו אליו לשטח, הם מתים. הם מתים! אם אדם נכנס בלילה, בכוונה רעה, לשטח של מישהו אחר, הוא מת. בעל הבית יכול לתפוס אותו, יכול לתפוס אותו, להוציא סכין ולשחוט אותו. נכון שאם הבעל הבית הוא קרים, זאת אומרת, אם הוא מכובד, אדיב, אדיב ונדיב, הוא יתפוס אותו, יקשור אותו, יקרא לאבא שלו או לאחים שלו, וידעו, תיקחו אותו. תיקחו אותו! הוא נכנס פה בלי רשות, ואני נתתי לו את החיים שלו במתנה, כי אני לא שחטתי אותו למרות שמותר לי. מאותו יום, הזה שתפסתי אותו חייב לי את הכל. אם אני אגיד לו, לך תביא לי מרצדס 550 GLE, הוא ילך והוא יביא לי מרצדס 550 GLE. הוא ימצא באיזשהו מקום והוא יביא לי אותו. למה? כי אני אמרתי לו. ואם אני אגיד לו, תביא לי מרגמה 81 מילימטר, הוא יביא לי מרגמה 85 מילימטר עם פגזים. למה? כי אני אמרתי לו. למה? כי נתתי לו את החיים שלו. נתתי לו את החיים שלו במתנה, כי לא שחטתי אותו למות. זה הכלל אצל הבדואים. אדם נכנס אליך לשטח בכוונת זדון, הוא מת. החיים שלו בידיים שלך. לא, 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 אין נקמת דם, מה הוא עשה אצלי? זה. הוא נתן את החיים שלו לבעל הבית. ככה. בעל הבית יכול להחזיר לו את החיים. לא יודע, ארצות הברית זה סיפור קצת אחר. שם זה עם האינדיאנים, שם נקבעו כל מיני חוקים. אבל זה החוק. ולכן השלושה בדואים אצלי בכיתה לא מבינים איפה הבעיה. אם שי דרומי הורג את מי שנכנס, איפה הבעיה? ואתם דנים בכלל, כן. בדיוק, מה אתם בכלל? מה, אתה מקדיש שעה וחצי לדיון? גם החמולה שלו אמרה את זה? בוודאי. דעתי אמרו שהם הלכו לצוד חוגלות או משהו. עצו וגם יעשה לך את חוגלות. אוקיי. חוגלות. לא, כאילו, מה שאתה מתאר את השלושה תלמידים האלה, זה לא היה... תראה, ברגע ש... ואז בא טיבי וצועק, במדינה דמוקרטית, נא להרגיל. הנה, ברגע שהם מגלים שהשיח הישראלי הוא אחר, אז אומרים, יאללה, בוא ננצל את השיח הישראלי בשביל לתקוע אותו. בשביל לסלק אותו משם, כי הוא צנינים בעיניהם, הם לא רוצים שהוא יהיה שם בכלל. זה הסיפור שלהם. הסיפור שלהם זה לא שהוא הרג, הסיפור שלהם זה שהוא לא צריך להיות שם. אוקיי, זה... אז תראו, אז יש כללים. והכללים הללו של השבט, שמי מותר לעשות מה למי, מתי ובאיזה זה, אלה כללים בדרך כלל לא כתובים. אלה כללים על הלב של האנשים. ולכן מעט מאוד יש כתיבה על זה. כי אתה בשביל באמת להבין את החבר'ה, אתה צריך לחיות איתם. לאכול את האוכל שלהם, לשתות את המים שלהם, לשמוע אותם, להזין להם ולשמוע, לראות מה מפעיל אותם. תראו, יש באמת אנתרופולוג קנדי, יהודי קנדי, בשם פול סלצמן, סולצמן, S-A-L-Z-M-A-N. הוא מאוניברסיטה מגיל. הוא ישב כמה שנים בתוך שבט בלוצ'י בפקיסטן. וכתב ספר מדהים ביופיו, Culture and Conflict in the Middle East. ושם הוא מתאר את ההתנהגות השבטית במה שמגיע לסכסוכים. והסכסוכים יכולים להיות על עצים בכלל. של מי העץ הזה ושל מי העץ הזה. זה הסכסוכים, כי העץ זה הפירות, או לאחר מכן אם אתה גוזם אותו, אז יש לך את העצים בשביל להבעיר וכל הדברים הללו. העצים זה המקור לסכסוכים. והוא מתאר שם בצורה מדהימה ביופייה, איך הולך ההיררכיה של הזה. תראו, בערבית אומרים, אנא ואחי על הבן עמי, ואנא ואחי ובן עמי על הרריב. זאת אומרת, אני ואחי נגד הבן דוד, ואני ואחי והבן דוד נגד הזר. זאת אומרת, הקואליציות נקבעות על ידי מי המאיים. מי שמאיים, אז כנדו קמה קואליציה שהיא מקבילה. אוקיי? אז זה הסיפור. ותמיד מסתכלים מי הולך עם מי כנגד מי. וזה הקואליציה.
זה הייתי אומר, החברה השבטית כזאת, גם חברה שהיא מסוכסכת. זאת אומרת, שבטים חיים זה על יד זה, ולא נלחמים זה בזה רק עד כמה שכל אחד מכבד את הפרטיות של השני. בעניין שאחד חודר לשטח של השני, נוגע לו באינטרסים, נוגע לו במים, חס וחלילה פוגע ממישהו, אז מתחילים הבלגנים. יש ספר מדהים ביופיו שנקרא הים אל ערב. הים אל ערב, ספר שנכתב במאה השנייה לספירה האסלאמית, הים ימים או ימי מלחמה, ערב בערבית זה בדואים. ערב בערבית זה בדואים. למה? כי המילה ערבי זה יושב במדבר. למה? יסוסום מדבר וצייה ותגל ערבה. אז מי זה ערבי שיושב בערבה? הערבה היא המקבילה למדבר, זה כן? כל קורא במדבר פנו דרך השם, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו. זה מתוך ישעיהו. המדבר והערבה תמיד מוקבלים, אוקיי? מדבר זה ערבה, ערבה זה מדבר. מי שיושב במדבר ערבי יושב במדבר, אוקיי? הערבי לכן הוא בן המדבר. לכן בדווי, בדווי זה במילה בדיה. בדיה זה מדבר. בדווי הוא האדם שיושב במדבר. הערבי, למשל, תראו, בצפון, הכפרים הבדואים נקראים ערב, ערב שיבלי, זה כפר בדואים, ערב אל ערמשה, על גבול לבנון, זה, אוקיי? ערב על משהו זה תמיד שבט של בדואים, או עדיין, או כאלו שעד לאחרונה היו שבט נווד, עדיין מסמלים אותם כבדואים. סליחה? כן, ערב אליהם. אז אין לך. זאת אומרת שהערבי הוא תושב המדבר. ויש כאן מה שנקרא גם פרספציות. תושב המדבר מסתכל על תושבי הכפרים כבזויים. אנשים שהם עובדי אדמה קשורים למקום אחד. אני קשור לרוח, הולך איפה שבא לי, יש לי 500 דונם. אלה שגרים בפזורה בנגב. יש גונב מה שהוא רוצה. מה זה גונב? הוא לוקח. בדנאי, צריך לחיות, אוקיי? הכפרי הוא בזוי, כי הכפרי עובד את האדמה, והוא קשור לאדמה. מה זה אדמה? אנחנו אנשי השטח, אנשי המרחבים. הכל שלנו. הכל שלנו, כן. לכן גם תפיסת הבעלות היא שונה בין כפרים לכפרים. איש העיר, האיש העירוני, הוא בכלל חנון לא נורמלי. אדם שאיבד בכלל את כל תכונות הערביות שלו, בזוי לחלוטין, נהיה לבנבן כזה, כן? השתכנז לחלוטין, כן? תל אביבי, כי הוא איבד את כל התכונות הערביות. הוא ערבי בשם, רק בשם. הוא איבד את כל התכונות. זאת אומרת, הבדואי מסתכל על עצמו כעל חירת אל ערב, כן? על האליטה הערבית, ועל החקלאים, הפלאחים. כבזויים, ועל בני העיר כבכלל לא בני אדם. סרסיר, כן, צרצרים, או תיקנים, אין, ג'וקים. לעומת זאת, איש העיר רואה את עצמו כחדר, כציוויליזציה. אגב, המילה ציוויליזציה, מאיזה מילה היא באה? בלטיני. ציוויטס, העיר. כבני העיר ראו את עצמם בני הציוויליזציה. הכפרים האלה, אין להם בכלל תרבות. אוקיי? גם כן העיר רואה את עצמה כאליטה. הכפריים הם, נגיד, ספקי האוכל שלנו, והבדואים, שוכני עצים, מערות, כן, אלה שנשארו במדבר. אוקיי? זאת אומרת, הפרספציות הן הפוכות. הבדואי רואה את עצמו כאליטה, ואת האיש העיר כבזוי, ואיש העיר רואה את עצמו כאליטה, ואת הבדואי כפרימיטיבי. אוקיי? לכן גם לא מתחתנים אלו עם אלו. שנים לקח. תראו, יש על יד כפר קאסם, התנחלו כמה קבוצות בדואים, עוד בשנות ה-50. אבו ג'אבר ואחרים. רק לאחרונה התחילו להתחתן. הנכדים התחילו להתחתן. אחד עם השני. למה? כי הם לא משלנו. אנחנו פלאחים, הם בדואים. אוקיי? אז זה גם כן הפרספציות הדדיות הללו שקיימות. עמדות? יש מקום
ודאי שקיים. מי שראה את הסרטים, את הסרט אחים בדם, בלאד בראדרס, או את ההצגה, בדיוק איך הדבר הזה עובד. אצלנו זה לא קיים. אונזרר ולא אונזרר, משלנו ולא משלנו, אוקיי. בראש העין, שלושות החמישים, מה, עם בחורה, שכן, ההורים הגיעו מתימן, העיזה לבוא הביתה עם מישהו שלא מתימן, מה מביא לנו הביתה? אוקיי? אז זה כן, כל אחד רואה את עצמו כאני ואפסי עוד, ובסדר. אחרי שניים, שלושה דורות, כשהילדים מתחתנים אחד עם השני, אז זה כבר מפסיק להיות שבטיות ונהיים עמים. וזה הסיפור, וזה הייתי אומר, הטרגדיה של המזרח התיכון. אין עם עיראקי. אגב, זה העניין, האתני הוא רק אחד. יש גם דתות. בעיראק יש כעשר דתות. עשר דתות רק בעיראק. יש שם מוסלמים, יש שם מוסלמים, יש שם נוצרים, היו שם בכל פנים נוצרים, הרבה מאוד יהודים. השורים הם נוצרים, הם נוצרים, הם עדה. יש שם שובקים וסבאים ומנדאים ויזידים, אלה ששוחטים או ששוחטים אותם בצפון, ועלווים ודרוזים שברחו מסוריה, וזה לא סוף הרשימה. ויש דתות, וחלקם מחולקים לעדות. המוסלמים מחולקים לסונים ושיעים וסלפים וסופים וכל מיני אחרים. הנוצרים, כשהיו שם, היו שש כנסיות שונות, נסטוריאנים ואשורים וקלדאים וכל מיני אחרים, וגם אחרים מחולקים. זאת אומרת, שהקבוצה המסורתית חיה וקיימת. המדינה המודרנית אמורה הייתה כן, לבטל. כשבריטניה יצרה את הגבולות של זה לפני 90 וכמה שנים, אז הבריטים חשבו שעם השנים, בזכות העובדה שיש פה המנון אחד, ופספורט אחד, ושלטון אחד, וחוק אחד, ממשלה, נשיא, דגל, המנון, צבא, משטרה, כל אותם אורגנים של המדינה, אז כולם יזנחו את הנאמנויות המסורתיות לשבט, לקבוצה האתנית, כמו קורדים, ערבים וכו', לקבוצה הדתית, מוסלמים, נוצרים וכו', או לקבוצה העדתית, סונים, שיעים וכו', יאמצו כולם את האתוס המדינה העיראקי המודרני, ישבו כולם סביב למדורה אחת, וישירו קומביה בניב עיראקי אחד. זה מה שהבריטים קיוו. איפה הבעיה? זה לא קרה. זה לא קרה. הקורדים נשארו קורדים, נאמנים לקורדיותם, הערבים נשארו נאמנים לערביותם, הטורקמנים לטורקמניותם והפרסים לפרסיותם. המוסלמים נשארו נאמנים לאסלאם, הנוצרים לנצרות, היזידים לדת שלהם, היהודים, אפלה ואפלה, נשארו יהודים. אוקיי? זאת אומרת, המדינה המודרנית ששמה עיראק, וזה נכון לגבי סוריה ועיראק ולוב ותימן וסודן ואלג'יריה וכל המדינות המודרניות הללו, כל הרעיון של המדינה שתחליף את הנאמנויות המסורתיות, פשוט לא עבד. לא עבד. נכון, בלגיה. אז מה, הפלמים מתחתנים עם הוולונים? אוקיי, אז בסדר. גם איחוד גרמניה לא עבד, ובווריה וסקסוניה וטורינגיה וכל... אוקיי, לא אחד יש אותה קטע שלו. ואיטליה גם כן לא בדיוק הצליחה. ושלא לדבר על ספרד, מה, הקטלנים מרגישים חלק מהמדינה? הם רוצים לעבוד בניגוד לאחרים. ובקרטים רוצים להיפרד מיוון, כי גם הם רוצים לעבוד בניגוד ליוונים שבשלם הסיאסטה. יש תרבויות שונות. אוקיי, אז גם באירופה האתניות נשארה, הסקוטים לעולם יישארו חלק מהממלכה המאוחדת, מאוחדת עם האירים ועם הוולשים, מאוחדת מאוד, אוקיי? זה הכל בסיסמאות. אז גם במזרח התיכון, האיחוד הסובייטי, היה עם סובייטי? לא, יש רוסים וקזחים ואוזבקים וטאג'יקים וטורקמנים וצ'צ'נים וכל... כל הבלגן. אז גם המדינה אחת, כן, רוסיה הסובייטית, לא יצרה עם סובייטי. אותו דבר, אין עם עיראקי, ואין עם סורי, ואין עם תימני, ואין עם לובי. ואתם יודעים מה? גם אין עם ישראלי. למה? כי פה במדינת ישראל יש שתי קבוצות עיקריות. היהודים והערבים. הערבים זה 20% בערך מהמדינה. לאורך 70 וכמה שנים של המדינה, 71 שנים של המדינה,
היהודים לא נהיו ערבים, הערבים לא הפכו ליהודים, ושתי הקבוצות ביחד לא הפכו לעם שלישי, סינתטי, ישראלי, שמנותק מהיהדות בצד אחד, בהיבט הרחב של המילה יהדות, ומהערביות של הצד השני. תקנו אותי אם אני טועה. לא, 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 לא ניכנס. אבל מי שלא מסכים שאין עם ישראלי שיקום. אבל גם מקרים כמו לוסי האריש וצחי, צחי לוי, זה מקרים בודדים, כמה כאלה יש. למה? כי יהודים בגדול מתחתנים עם יהודים, וערבים בגדול מתחתנים עם ערבים. וכשאין נישואין, כי הנישואין זה המכשיר היחיד שגורם לקבוצות להתמזג אלו באלו. אין כלי אחר. אני לא קונה לא את הדגל ולא את ההמנון ולא את הפספורט ולא תעודת הזהות, לא ביטוח לאומי, לא חוק ולא משרד החינוך, כלום. הכל זה סיסמאות. הדבר האמיתי היחיד הוא מה שקורה בין בני זוג. כי הילדים של אחד ואחת משתי קבוצות שונות הם כבר מזוג גלויות. ותראו מה קורה אצלנו. ולכן יש עם יהודי, אין עם ישראלי. כן? כי ערבים במדינה, הם, מה לעשות, לא התמזגו איתנו, ואנחנו לא התמזגנו איתם. אין מזוג עמים, יש מזוג גלויות יהודיות. אוקיי? וזה מה שקורה, רק תראו את החתונות שלנו, ואת הילדים שלנו, עם מי התחתנו. זה הסיפור. אם כן, נסכם. איך? איראן. איראן מדינה, מיד. כי אנחנו נכנסנו... כי בראייתנו, המילה, ישראל היא המדינה הלגיטימית שלנו. ישראל היא לא המדינה הלגיטימית של רבים במגזר הערבי. מה שנקרא בהיבט הרגשי. נכון, הם אזרחים, כן? שווי זכויות וחובות כאזרחים. אבל מההיבט הרגשי, האמוציונלי, ליהודי יש מדינה, לערבי אין. צריך להכיר... אגב, אנחנו צריכים להכיר... היהודים צריכים להכיר בהבדל הזה. ולהיות הגונים. המדינה, עד כמה שאני זוכר, אין לה על הדגל סימן דרוזי. וגם ההמנון הוא כל עוד בלב הפנימה נפש דרוזי הומיה. לא? אין לו. אין לו, הוא מיעוט. לכן אגב הם... לכן חלק מהדרוזים... מתנגדים לחוק הלאום, כי חוק הלאום מנציח את הנקודה. לגבי איראן, שים לב לגבי איראן. איראן היא מדינה... תסתכל את איראן. המרכז הוא פרסי. הפרסים בערך 55 או 60 אחוז מהאוכלוסייה. כן. לעומת זאת, באיראן יש הרבה מאוד מיעוטים. אזרים, זה חלק מאזרבייג'אן, אבל... קורדים, ערבים פה וערבים פה, חוזיסטן, בלוצ'ים. זה קבוצת אתנית קטנה של 25 מיליון איש, בערך כפולה מהעם היהודי, שכל העולם מזדעזע מהיהודים, ואף אחד לא שמע על הבלוצ'ים. אוקיי? גם הקורדים. אני מתכתב עם בלוצ'ים. כן, כן, כן. זה המקור שלהם, איפה הם? פה, זה המקור שלהם. והם מחולקים, הם חולקו, יחד עם, כלומר, כמו שהקורדים חולקו לארבע מדינות, סוריה, עיראק, איראן, טורקיה, ככה בלוצ'ים חולקו לשלוש, איראן, פקיסטן, אפגניסטן. אז בפקיסטן, אפגניסטן הם כבר פחות או יותר חופשיים, כי המדינות לא מתפקדות. אבל היחידים שעדיין הם תחת שלטון מתפקד, זה באיראן. ולכן הם מתנגדים, יש להם מיליציה שנקראת ג'ונדלה, והם נלחמים. הם כל... באיראנים, בלי סוף. הם מוסלמים סונים. סונים, מעניין. הם סונים, אגב, כמו הקורדים, בניגוד לשלטון באיראן שהוא שיעי. אז עוד סיבה למסיבה. איראן מוסלמית כמה שנים? טוב, שאלה... תראה, אנחנו נדבר, כי זה קשור לשיעה. אנחנו נדבר על זה בהמשך לגבי השיעה. גבירותיי ורבותיי, אם כן, אם נסכם, החברה המזרח תיכונית היא חברה שבטית.
בוודאי ובוודאי במאה השביעית, המאה שהאסלאם התחיל. האסלאם בא לאזור שבו קבוצות נלחמות זו נגד זו נונסטופ, בעיקר על המאבק על המים. אוקיי? זה הקבוצה האנושית שהאסלאם הגיע אליה, כדי להתחיל לאחד אותה תחת מטריה אחת של אל אחד. כאשר, לצורך ענייננו, כל שבט, נוסף לזה שיש לו מנהיגות נפרדת, חוקים אחרים וכל, יש גם אלילות נפרדת. זאת אומרת, אלילים, כי הם פגנים. אלה מאמינים באל-עוזה, אלה מאמינים באלת, אלה מאמינים באלמנת. אלה שמות האלילים שהיו להם, והאסלאם הנציח את השמות. אלה מאמינים, כן, היה להם כל זה, אלה מאמינים באיזשהו מעיין, אלה מאמינים בעץ, או אבן, או הר, או... האמונה היא חלק מפולקלור. כן, אבל שם ברגע שאתה לא נוגע באחרים, אתה חי בשלום איתם. אבל מה שאני אומר זה ש... הם רבים ביניהם אש. לכן האסלאם לא הגיע במצרים. האסלאם לא הגיע במצרים, האסלאם הגיע בחצי האי ערב. הוא התחיל משם, השתלט על מדינות אחרות. האסלאם השתלט על ארצות אחרות, אבל האסלאם במקורו הגיע בחיג'אז, במערב חצי האי ערב, שם זה התחיל. ושם זה היה המקום ששם היו המריבות הכי גדולות, על פי הסיפורים של הים אל ערב. זאת אומרת, לצורך ענייננו כאן, האמונות הפגניות היו חלק מהשבטיות, כי לכל שבט היה אמונה משלו, אליל משלו, כן? שזה היה חלק מהפולקלור של השבט. עכשיו, האתגר הגדול ביותר של האסלאם היה לזרוק, או לשכנע את כל השבטים, לזרוק את האמונות המסורתיות, ולהתכנס כולם תחת אמונה באל אחד שאתה לא רואה אותו, אתה לא שומע אותו, כי הוא בשמיים, אל אבסטרקטי, שאתה עכשיו צריך להתחיל להאמין שהוא בורא את האדם, שהוא, כן, זה שמאכיל את האדם והכל, כל מיני אמונות שאנחנו נעמוד עליהם בהמשך. זאת אומרת, זה משימה לא נורמלית. אתה יכול לצלכם היום, אם אדם רוצה להתחיל להנחיל את תל אביב, או לאזור תל אביב, רמת גן, בני ברק, ריבתיים, אמונה חדשה, במקום היהדות. לא, אמונה חדשה. אמונה חדשה. כמה הוא יצטרך להשקיע בעיתונים, ברדיו, בטלוויזיה, בללר לגז, אוקיי? למוחמד לא היה. לא רדיו, לא טלוויזיה, לא עיתונים. הוא היה אדם בונה. זאת אומרת, תראו לכם את האתגר להכניס אסלאם לחברה שאין בה שום אמצעי תקשורת, ואנשים עוינים זה את זה. לך עכשיו, תאחד אותם כולם תחת מטריה אחת של רעיון אחד דתי, כשהדתות בכלל הן נפרדות. זאת אומרת, האתגר של האסלאם להתנחל בלבבות ולזרוק את כל הנאמנויות המסורתיות, זה אתגר אדיר. היום לא מצליחים. עם כל אמצעי הדיכוי המודרניים לא מצליחים לעשות את זה. אז אתם לא צריכים עם איזה. לכן האסלאם, לטענת כל מיני חוקרים, ואני ביניהם, נכשל. כי ממשיכים להרוג אחד את השני על רקע שבטי, ועל רקע אתני, אוקיי? למרות שכולם מוסלמים, האסלאם נכשל בליצור זהות משותפת. תראו, יש אחד בחדית... למה, נשאות יש חדית, יש, כן, מסורת בעל פה שאומרת שנביא מוחמד אמר שהעדה האסלאמית כולה היא כמו הגוף האנושי. אם יש לך פצע ברגל, אתה מקבל חום בראש. למה? כי זה מערכת אחת. ככה אנחנו צריכים. אם אחד סובל, לכולם צריך, כולם צריכים לכאוב. אוקיי? להרגיש אחווה בין המוסלמים כולם, שאם אחד סובל, כולם מרגישים את זה. נו, אז זה קורה? אוקיי, אז... גבירותיי רבותיי, הפרקים הבאים יתייחסו לאיך האסלאם, עם כל הקשיים, איך הוא מתייחס לקבוצות שלא קיבלו עליהם את האסלאם. ולא הפכו להיות לחלק מהאתוס האסלאמי שמאחד את כל הקבוצות הללו, העוינות, שנשארו עוינות,
ושמשהו יכול להילחם אחד עם השנייה? איך אתה מתייחס עכשיו עם קבוצות שהן שונות לחלוטין, גם מבחינה הדתית? זה האתגר שהאסלאם עד היום מתמודד עמו בצורה לא כל כך מוצלחת, כפי שנראה. וסלאם עליכום ורחמתולה וברכתו.